מה את רוצה ממני? מה את רוצה? מה את רוצה ממני? כבר ביקשתי אלף פעמים סליחה. מה את רוצה? לא ראיתי, לא שמעתי, לא שמעת, לא חשבתי עד הסוף, לא חשבת עד הסוף, לא האמנתי שדבר כזה יכול לגרום לך לעזור. אל תכעסי אליי כל כך, אני הגבר שלך, הגבר שלך. מה את רוצה ממני? מה את רוצה עכשיו? מה את רוצה ממני? כבר דיברנו שוב ושוב על המצב. את יודעת אפשר גם לבטל. את שומעת, אני מבטיח לא לעשות את זה יותר. תכעסי אליי כל כך, אני הגבר שלך, הגבר שלך. Yeah.